חשבתי להיות ילד פלא, זה נראה לי כמו אחלה דבר. תמיד מחפשים כאלה והם קצת כמו פרחים במדבר. אז ניגשתי ללשכה לסטטיסטיקה לברר היכן נרשמים. תודו שרק ילד פלא יכול בעצמו את עצמו להרשים. הסתומים בלשכה צחקו לי ואמרו לי, ילד פלא זו לא עבודה, או שנולדת כפלא או שנולדת ככלל המידה. ואני כפלא נולדתי מטיפה וטיפה של מזל. בקלות אבי יכול היה לעונן, לו אם היא דחתה את המשגל. ויותר מזה רבותיי, מיליארדי זרעונים שזרמו במהירות היו תמיד מאחוריי. אז מה זה אם לא ילד פלא? במה עוד צריך להקפיד? ותמיד צריכים כאלה, ואני פנוי לתפקיד. בלשכה הם לא התרשמו ואמרו, כמוך, כמונו הרוב. צריך שתהיה לך גם איזו תכונה עילאית, משהו שתהיה בו הכי טוב. הכי טוב אמרתי, הכי טוב, נו בטח, יש לי את זה. אני הכי טוב בלהיות בדיוק כזה. בדיוק כזה מה הם יקשו? כאילו ילד פלא זה יורד מהכיס שלהם. בדיוק כזה שמתאים להיות ילד פלא ושלא מפחד להמם. בסוף הם לא נתנו לי את התפקיד, הם אמרו לי, תחזור כשיהיה לך משהו פחות הראי. בדיוק כשיצאתי חשבתי על זה שיכולתי להציע להם שאני אהיה מבוגר אחראי. גם כאלה צריכים, לא?